שלום חברים, כאן לני, והיום אני הולך להראות לכם משהו מגניב, מאמה. תראו, הרבה שלי עשה את זה. עכשיו זאת רק ההתחלה, אני הולך להראות לכם מה הולך לקרות בסרטון הבא. ביי. טוב, אז חברים, אולי לא בסרטון הבא, אבל כן עכשיו. אוקיי, אז קדימה, בוא נתחיל. אני אצטרך... זה פה. אתם מוכנים? מה אתם אומרים? תראו מה זה עשה. ליב, זוזי. אלסה, זוזי. אלסה. זוזי. כך בעינו. משהו כדור כזה. שאפשר לעשות ככה איתו. טוב, יאללה, בוא נמשיך. חבר'ה, זה מה שאני לעשות. רגע. חבר'ה, נגמר הסוללה, תודה שבאתם.